צלם יא מניאק, צלם יא. On the rocks עושים, on the rocks. אוי חסמת. לחיים, התחלנו, אשטג, השתלנו. אוקיי. אבא שלי שלח הודעה. איך השיר הזה הולך? אוקיי. עכשיו, מה עושים שער השיר? ממשיכים, יש פה עוד בית. אוקיי, איך זה, איך הוא מתחבר? אני חושב שכולכם מסתכלים עליי, אני מת על זה. כי אתה כתבת שיר בבית, ואני אסתכל בבית. אתה עשית מניאק. איזה מניאק. חכו שנייה, תפסיק לצלם אותי, רגע תסלם. תפסיק לך! Jungle is massive! Wicked, wicked! Jungle is massive! הדעה שלי זה שאם אנחנו מביאים ליין רק פעם אחת, אז זה הוא מאבד מהזכות קיום שלו. אתה מבין? כאילו בא לי שהוא יהיה חלק מסיפור. שהוא יבוא בפתיחה, שהוא יהיה חלק מסיום, שהוא יהיה מתוך השירה. אתה מבין? מה זה עושה לה? מה זה נותן לה? מה זה נותן לי?